שלום וברכה. בשיעור הקודם דיברנו על טבילת כלים. דיברנו שטבילת כלים מקורו ממלחמת מדיין, ששם כשחזרו ממלחמת מדיין ולקחו מהמלחמה סירים, מחבטות, כלים, אז היו צריכים, באו לאלעזר הכהן, אלעזר הכהן מצווה אותם להגעיל או ללבן, לבוא להכשיר מה שהכלי פלט איסור, ובנוסף לזה וטהר להטביל את הכלי. מכאן אנחנו למדים שכל כלי שהוא בא מבעלות הגוי, למרות שהכלי הזה הוא חדש, הוא אף פעם לא בלה איסור ולא היה בשימוש, אני חייב להטביל אם הוא כלי סעודה, כפי שתכף נפרט את זה. בשיעור הקודם גם למדנו שלפי רוב הפוסקים זה מצווה מן התורה, וגם למדנו את החומרים שמחייבים את הטבילה, שזה כלי מתכות או זכוכית, ואת החומרים שפטורים מטבילה כמו עץ, אבן, חרס. היום אנחנו נתעסק יותר בייעוד של הכלי, אם האם לפי הייעוד שלו הוא מחייב להטביל אותו או שלא. אז כפי שהבנו כבר, אם כלי שהוא כלי סעודה כמו סכום, כוסות, צלחות, סירים, מחבטות, ברור שצריך טבילת כלים. אבל מכיוון שכמו שאמרנו, התורה מצווה שני דברים בו זמנית, להוציא את האיסור מהמאכל, להגעיל אותו, כל הדבר אשר לבוא באש, ובנוסף לזה גם להטביל, מכאן אנחנו למדים שרק כלי שהוא בא במגע עם מאכל, ויכל לבלוע ממנו, אז בזה אנחנו מחייבים אותו טבילת כלים. זאת אומרת, כלי שלא בא ממגע עם מאכל, לא. כלי שאמור לבוא במגע, שוב, כמו שאמרנו, גם אם הכלי הזה בספציפי אף פעם לא בא במגע, הוא חדש. וגם אם הוא משתמשים בו רק בדברים קרים ולא בחמים, חייב בטבילה. אבל דבר שלא בא במגע עם מאכל, פטור מטבילת כלים. מזה כתוב בשולחן ערוך, טריפדס ששופטים עליהם גדרות אינם צריכים טבילה. טריפדס, שלוש רגליים, דרייפוס ושטופות אחרות, אז זה כמו חצובה בזמננו, המקום ששם שמים את הסיר, ששופטים שם את הסיר, לא צריך טבילה. הוא לא בא במגע מגע עם מאכל והוא לא צריך טבילה. מכאן אנחנו לומדים, חצובה לא צריכה טבילה. מכאן אנחנו יכולים להסיק מסקנות לכל מיני כלים שהם דומים לזה, לא באים במגע עם מאכל. כמו לדוגמה, אותם הכלים שמבשלים חשמליים, עגולים או מרובעים קטנים, לא צריכים להטביל אותם. הוא כלי שמחמם את הסיר שאתה שופט עליו, אז הוא לא צריך טבילה. על דרך זה לא צריכים להטביל פותחן בקבוקים, הוא לא בא במגע עם מאכל. לא צריכים להטביל פותחן של קופסאות שימורים. צלחת מיקרוגל ששמים במיקרוגל עם כלי אחר לא צריך טבילה. אמנם, חייבים להדגיש שבצלחת מיקרוגל, כמו שאמרנו, לא צריכים להטביל, אבל אם אדם באופן חד פעמי כן ישמש, יצא לחמם על הצלחת ישירות, תהיה בזה בעיה. למרות שהשימוש הוא זמני. מדוע? הרמ"א אוסר, אומר שמי שיש לו סכין של חיתוך אורות ורוצה לחתוך עכשיו איזה פרי, אז אומר הרמ"א שיש בזה בעיה אם הסכין הזה לא דבולה, הרי סכין של אורות היא לא דבולה. אז גם שימוש זמני יש לנו בעיה איתו. אז אם כן, צלחת מיקרוגל ברמת העיקרון לא צריכה טבילה, אבל אם אדם כן ישמש, יחמם משהו בצלחת מיקרוגל באופן ישיר, אז הוא יצטרך להטביל את הצלחת קודם לכן. להמשיך את הדוגמאות האלו של דברים שלא באים במגע עם מאכל ולא צריכים טבילה, כמו לדוגמה צלחות של כוסות שמשמש אך ורק את הכוסות ולא שמים בו עוגיות לדוגמה, אלא רק את הכוסות, או מגש לכוסות, אז הדברים האלו הם לא צריכים טבילת כלים. שאלה מעניינת היא דבר שלא בא במגע ישירות עם הכלי, אבל בגלל שיש פה איזשהו ציפוי בינו לבינו. לדוגמה, תבניות אפייה. תבניות אפייה הדרך הוא להשתמש עם נייר אפייה. אז אם כן, המאכל לא בא במגע ישירות עם התבנית, אלא עם הנייר אפייה. אבל אומרים הפוסקים שנייר אפייה הדק הזה, הוא לא משמש את המאכל, הוא משמש את הכלי כדי שלא יתלכלך וכיוצא בזה, אז הנייר אפייה בעצם הוא בטל אל הכלי, והוא נחשב כחלק מהכלי, ולכן התבניות אפייה כן צריכות טבילת כלים. בדוגמה שונה מזה, כלים כאלו שהם
מסמים בתוכו מאכלים, אבל עם המאכלים ארוזים. כמו לדוגמה, איזשהו כלי שאני שם שם סוכריות. הסוכריות יש שם עטופות, לא סוכריות לא עטופות, אלא סוכריות עטופות, או מאוד מצוי, כלי כזה ששמים שם את השקיות תה, או את השקיות סוכרזית וכיוצא בזה, אז זה לא בא במגע ישירות עם האכל. כאן אומרים הפוסקים, זה אחרת, הוא לא צריך טבילת כלים, כיוון שפה זה לא איזשהו ציפוי דק שהוא בטל לכלי, זה ציפוי למאכל, המאכל יש לו ציפוי, והשקיות תה יש להם ציפוי, אז ממילא זה לא בא במגע ישירות עם הכלי, ואז הכלי פטור מטבילת כלים. דבר שהוא נתון במחלוקת הפוסקים, מה קורה עם דברים שבאים עם מאכלים שיש להם קליפה? מפצח אגוזים, יש פה מאכל עם קליפה. האם הקליפה פה נחשב כחלק מהאוכל? אני מביא אותו לשולחן, ייתכן בפסח, אגוזים עם הקליפה. אז האם המפצח אגוזים הזה חייב בטבילה או לא? האם מגש של פירות הדר, תמיד יש שם תפוזים עם הקליפה, האם זה המגש הזה צריך טבילה או לא? אז נכנסנו בזה למחלוקת הפוסקים, אז כמובן להטביל ללא ברכה כלי כזה. מכאן אנחנו הולכים לנושא נוסף. כלי כזה שהוא הוא מכין את המאכל, אבל הוא לא מסיים אותו. השולחן ערוך מביא דוגמה, הבית יוסף פוסק, סכין של שחיטה. יש מי שאומר שאינו צריך טבילה. למה? הסכין של שחיטה, אתה שוחט, אבל אחרי זה אתה צריך לבשל עדיין את הבשר. והרמ"א מביא ויש חולקין, וטוב לטוב לו בלא ברכה. מכאן יוצא שיש מין מגוון של כלים שאנחנו עושים אותם בלי ברכה, מטבילים אותם כן כמו פסק הרמ"א, אבל מטבילים אותם בלי ברכה, כמו לדוגמה מטחנת בשר, כמו לדוגמה פטיש לידוד שניצל. אם יש לנו קולפן, קולפן ירקות, אז ברור שבכל מקרה זה בא מגע ישירות עם המאכל, אבל קולפן תפוח, שהמאכל מוכן, סליחה, אבל קולפן תפוח אדמה, אז תפוח אדמה צריך בישול, אז יש בזה המחלוקת שהזכרנו בין בית יוסף לרמ"א, לכן בלי ברכה. מערבל, הכלים של המערבל, או הכלים שעושים בזה צורה לעוגיות וכיוצא בזה, אז את הדברים האלו, אז הם הטבילה שלהם בלא ברכה. יש לנו לפנינו דיון, בעזרת השם, לפעם אחרת בלי נדר, כלים שעומדים לסחורה, כלים שאדם קונה בשביל לתת אותם במתנה, או כלים של מסעדה ושל אולם שמחות וכיוצא בזה, האם צריכים טבילה? ובעזרת השם, לפעם הבאה בלי נדר, עד כאן השיעור היום.